אני לא מאמינה שמצאתי את המתחם הזה באילת. תקשיבו, כולם מדברים על המתחם הזה, אתם לא מבינים איזה שווה פה. יש לכם פה דירות נופש, 2 חדרים עד 3 חדרים, מרועטות מ-0, אז בואו תראו. סלון מפנק עם ספה נפתחת, מרפסת ממש ממש גדולה. ויש לנו פה מטבח שמאובזר בהכל, והחדר שינה שלנו עם מיטה זוגית גדולה, וארון שמוקף כולו במראות, פשוט חלום. ואתם לא מבינים מה יש לנו במתחם עצמו, בואו איתי. ובואו תראו את חדר הכושר המושלם שלנו, כדי שלא יהיה לכם תירוץ למה לא להתאמן גם בחופשה. ובנוסף יש לנו פה גם חדר פילאטיס, עכשיו הם בשיעור, ויש לנו פה ספה מפנק עם סאונה רטובה, סאונה יבשה ומגוון טיפולים לבחירתכם. בריכה מקורה, בחורף היא מחוממת, בית הקפה שלנו, עם ארוחות בוקר, קינוחים וכל מה שתרצו. אז חברים, נראה לי שכבר הבנתם שזה המתחם הכי שווה באילת. אז למה אתם מחכים? היכנסו לאתר סיילו וסיגרו את החופשה הבאה שלכם.